times that you rain on my parade, and all the clubs you get and using my name. You think you broke my heart, oh God, for goodness sake. You think I'm crying on my own, well I ain't. And I didn't wanna write a song, cause I didn't want anyone thinking I still care, I don't. But you still hit my phone up, and baby I'll be moving on. And I think you should be something I don't wanna hold back. Maybe you should know that my mama don't like. איזה ביצוע קסום. מלא בקסם של נעורים, בילדות, בכיף. קסם של ביצוע. וחיבור. באמת, אבא לוקחת כל שיר וממש מביאה אותו למקום שלה, זה מקסים. אבא, היית רוצה לשמוע מה ג'סטין ביבר היה חושב על הביצוע הזה? כן, ברור. אז חברים, בואו נקבל אותו עכשיו לבמה, ג'סטין. סתם, לא, הוא לא פה. טוב, בואו נעבור למנטורים. אני רק מזהירה אתכם. אתם יכולים להגיד מה שאתם רוצים על הביצוע, רק אף מילה רעה על ג'סטין. מירי? האמת היא שהיה לי הרבה דברים להגיד טובים על ריאן, אבל ברי, סחרוב. תגידי. ספציפית על ג'סטין, אין לי כל כך מה, אני חושבת שזה אלבום מושלם, ואת עשית את זה מקסים, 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 מקסים. כמו בונבוניירה, בונבוניירה, מתוקה, עם סרט, להניח אותך ככה. מקסימה, באמת. תודה. אני חושבת שזה היה מהמם. וזה, למרות שזה באנגלית, וזה כאילו לא הז'אנר שהגעתי איתו לכאן, זה, את זהרת בו. ככה אני מרגישה. מתוקה. אברהם, מה אתה חשבת? אני חושב שזה הביצוע המעולה שלך, אווה. יותר טוב מהפעם הקודמת שהערתי לך שחסרים לי קצת השורשים שלך. אני עדיין אומר שחסרים לי קצת הצבעים שלך מ-Ain't a Diamond ומכאלה. ויש לנו פה עוד דרך, ואני מקווה שיש לך עוד דרך ארוכה. תביא את הצבעים האלה, כי את שרה כמו זמרת אמריקאית טובה. אבל את יכולה לשיר הרבה יותר טוב מזמרת אמריקאית טובה. יש את אווה. תביא אותה החוצה עוד. אוקיי, תודה. שמענו מה אברהם חושב, שמענו את מירי. אבל מי שקובע זה רק אתם שם בבית. אז אם אתם מרגישים את החיבור לאווה, כמו שהיא מרגישה את החיבור לג'סטין, כנסו עכשיו והצביעו לה. מחיאות כפיים לאווה.